כן, אני מתקדם. 4y. ואיזה יש פה דיבורים. 5x בריבוע. 4y. x ב'. x ב'. 4 בריבוע. x מ-z. מתחבר לאלקטרומגנטי. אלכס 8. הולך אברהם? מה אתה חושב? תביא את הכסף, מה אתה חושב הולך פה, אה? אין לי כסף, אני חנון. אתה חנון? כן. תפרוץ לו באתר של הבנק עכשיו. טוב, איזה בנק? לאומי או דיסקונט? רק הפועלים, מניאק. טוב, הנה. רגע. מהר, עד 3. אל תרביץ לי. די. הנה, אני מתחבר. נו, תפקיד. הנה, הפקדתי לך. כמה? $500,000, מניאק, תפקיד. זהו, הפקדתי, זהו. כן? כן. תביא את המחשב. אין לי אותו. תסתכל לשמיים. כמה בעיניים. רגע. אברהם, איפה הכסף? תגיד לי. לא יודע. מה זה לא יודע? איפה הכסף? אני לא יודע איפה הכסף. תפרוץ לבנק. פרצתי כבר. שתוק, אל תענה לי בכלל. טוב. לא, אני... שתוק. אברהם. מה? אל תענה לי, שתוק. אברהם, אתה עונה לי? לא. שתוק, אל תתחצף. טוב, אתה מביא את הכסף, יש לך עד מחר, הבנת? כן. מי זה? מי זה? עזוב אותי. בוא לפה, אברהם, איפה הכסף שלי? אוי, אוי, אוי. איפה הכסף, אברהם? אמרת שאתה תביא את הכסף. שואל פה, אני הולך להביא מפית שתפתוח את הפה בחדר. די, עזוב אותי. רגע, אברהם, שתוק. שתוק, אני אומר לך. איפה הכסף? איפה הכסף? שתוק, אתה תענה. איפה הכסף? אין לי כסף. איפה הוא? אין לי. אין לך? ואיפה הכסף שפרצת על הבנק? הוא לא אצלי. אל תחכה. איפה הכסף? לא יודע. איפה הכסף? תגיד לי. לא יודע. איפה? לא יודע. אתה לא רוצה להגיד לי? הייתי מה? איפה? שם. איפה זה אברהם? שם, שם. אתה בטוח? כן, כן, זה שם.
איפה הכסף שלי? איפה הכסף שלי? אני אומר לך. איפה? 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 אני אומר לך. איפה? מאיפה הבאת את זה? באגודת השחמט זכיתי ב-70 שקל. מתי? לפני כמה ימים. ולפני כמה ימים אני ביקשתי ממך כסף ולא הבאת לי את זה? מה אני אעשה? הייתי צריך לקנות לפטופ משומש. טוב. יא מניאק. הולך פה. הביא את הכסף. אני רוצה עוד כסף. אני רוצה עוד כסף. אין כסף. טוב. מחר אתה מביא את הכסף, לא משנה מה אתה מביא, ותביא קטח כל השחמט, הבנת? לא כאן תענה לי החוצפה. אבל יש כסף. אתה מתחצף אליי, מה? טוב. גן אחד. טוב שחמט. למה לא מה אתה מפחד? אני לא אגיד לך. רק אם הבאת לי כסף. הבאתי כמה? 50 ש"ח. מה? 50 שקלים. 50 שקל. בסדר. נו? מה נו? לא שאר הכסף? אין עוד. מה זה אין עוד? אין עוד, עבדתי כל השבוע שיעורים פרטיים. במה? נכון. בחשבון? כן. בוא. כמה זה 1 ועוד 1?